rok još mi Pino. היום פינוקיו הולך לבית הספר. מה? לבית הספר? ודאי, פינוקיו. אתמול הבטחת לי שתלך לבית הספר. אני הבטחתי לך ספרים ומחברות. אה, כן. פשוט שכחתי. בלה! בלה, בואי כבר! אוף! קועה, קועה! מה אתה רוצה? בואי איתי לבית הספר. אמרת שנשחק במחבואים. היום אני צריך ללכת לבית הספר. את רוצה לבוא איתי? כן, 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 כן. יופי, בואי. נלך ביחד לבית הספר. לבית הספר, לבית הספר. עמוד על הכיסא, פינוקיו. אני מביא לך את הבגדים. בגדים? כשהולכים לבית הספר, מתלבשים יפה. אני רוצה לנסות בעצמי. אחת? שתיים. יפה מאוד, פינוקיו. עכשיו נלבש את המעיל. מה עושים בבית הספר? לומדים לספור ולומדים לקרוא ולכתוב. לומדים כל מיני דברים חשובים מאוד. אסדר לך את העניבה. קושרים אותה כך. או, עכשיו אתה נראה יפה. אני יפה? יפה, יפה מאוד. אני יפה. יפה, יפה, יפה מאוד, יפה, יפה. אתה נראה יפה ומסודר? אני בטוח שתהיה תלמיד טוב. מה דעתך, שולמית? מה? אה, בוודאי. בוא, פינוקיו, ראה מה קניתי לך אתמול. ספרי לימוד. בשביל מה אני צריך ספרים? בספרים יש סיפורים יפים ומעניינים? יופי. אבל קודם צריך ללמוד לקרוא. כן. ועכשיו יש לי הפתעה בשבילך. מה זה? תפתח ותראה. אוכל! מיץ תפוזים, קריך ותפוח עץ. בזמן ההפסקת תאכל ארוחת צהריים. תודה, סבא ג'פטו. יש לי כבר תיאבון. בואי, בלה, הולכים לבית הספר. חכה לי. שיהיה בהצלחה. או, פינוקיו, חכה רגע. פינוקיו. מה קרה? שכחתי את הספרים? תודה, סבא ג'פטו, תודה רבה. חכה לי, חכה לי. בואי הנה, בלה, אני אעזור לך. עכשיו יהיה בסדר. יפה. יש לו רעיונות. הוא כבר הלך לבית הספר? ראית, היום הוא שמח מאוד. זה מה שאני חשבתי. בוא נראה מדוע הוא שמח.
בסל ועם ספרים. אי אפשר לאכול ספרים. אבל בסל בוודאי יש אוכל. אני חושב שהוא הולך לבית הספר. אני לא אהבתי ללכת לבית הספר. בוא ניקח ממנו את הסל שלו. קח, ונאכל את האוכל. בוא הנה רגע. שמע לי, יש לי רעיון. אתה מוכן לשמוע? יופי, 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 יופי. שלום, שלום, בוקר טוב. הנה בית הספר. כל כך הרבה ילדים נכנסים. בית הספר כל כך גדול וכל כך גבוה. השעה כבר 8, בוא ניכנס. קדימה. מה זה? בוא, פינוקיו, בוא, אנחנו מאחרים לכיתה. אני שומע מוסיקה. בואי, בלה, בואי תשמעי, מוסיקה יפה. בואי לבית הספר. אני רוצה לראות מה זה. פינוקיו, פינוקיו, בוא, פינוקיו. בואו, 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 הצגת בכורה של תיאטרון הבובות של האדון בידורי. לא ראיתם דבר כזה. בואו, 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 זאת הצגה שאסור להחמיץ. תיאטרון בובות, הנסיכה ניצלת מיד הדרקון. אסור להחמיץ, תיאטרון הבובות של האדון בידורי. עוד לא ראיתם דבר כזה. בואו, בואו, הולכים לבית הספר של תיאטרון הבובות של האדון בידורי. לא ראיתם דבר כזה. מה יש? אנחנו הולכים לבית הספר. הבטחת לסבא ג'פטו, נכון? כן, נכון. אז בוא נלך. אבא, אבא, בוא מהר, זה תיאטרון בובות. כן, יש לי כסף. שני כרטיסים בבקשה. תודה רבה. חכו, גם אנחנו רוצים להיכנס, לראות. אנחנו רוצים גם רוצה לראות. פינוקיו, פינוקיו, אנחנו מאחרים לבית הספר, ואתה הבטחת לסבא ג'פטו. אתה לא תבוא. שלום, פינוקיו. אתה זוכר אותי? אנחנו ידידים. ודאי. כן, אני זוכר אתכם. אכלנו מרק אצלך. היום אני הולך לבית הספר. יפה מאוד, יפה מאוד. אבל שמע לי, לבית הספר הולכים כל יום, נכון, יובב? כן. אבל היום הוא יום מיוחד ולא הולכים לבית הספר. נכון, יובב? נכון. מדוע היום יום מיוחד? היום כולנו חוגגים. אנחנו באנו להזמין אותך לראות את תיאטרון הבובות. מה? אתם מזמינים אותי? ודאי, ודאי, ודאי. נכון, יובב? נכון, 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 נכון. בוא ניכנס. לא, לא, פינוקיו. לא, לא, לא. אתה בא איתנו? אני לא יודע. אתה שומע משהו, יובב? אני לא שומע. מה זה? זהו פעמון בית הספר, פינוקיו. אנחנו מאחרים לכיתה. קווה. אני לא שומע שום דבר. אני לא אוהב את בית הספר. כשהייתי מאחר, תמיד קיבלתי עונש. עונש? למה עונש? למה? ככה. אתה יודע שבבית הספר רק לומדים. ופה בתיאטרון שרים, רוקדים, וכולם נהנים. אנחנו מזמינים אותך. אתה רוצה לראות את ההצגה? שרים ורוקדים? עושים חיים כל היום. אתה בא איתנו? פינוקיו, לא, לא, לא. אל תלך איתם. פינוקיו, פינוקיו. שקט ברווזונת, את תסתלקי מפה. מבינה? הלכה.
בוא ניכנס. אני בא, אני בא. הקשב יובב, אתה תיכנס קודם ותמצא לנו מקומו. למה דווקא אני? אז זה מה שאומרים לך. אנחנו נחכה בחוץ ויובב ימצא לנו את המקומות הכי טובים. צא מפה חתול, לא נכנסים בלי כרטיס. אמרתי שאתה יוצא מפה. תבלה בנעימים. שלום אדוני. יובב, יובב, בוא התעורר. מה אתה עושה כאן בחוץ? לא ראיתי שום דבר בהצגה הזאת. עכשיו אתה רואה? בוא איתי. אני בא, אני בא. הם לא רוצים חן בעיניי. אני חושבת שהם עושים משהו לא טוב. סבא ג'פטו לא יודע שפינוקיו לא הגיע לבית הספר, אבל בכל זאת הוא הולך לראות אם הכל בסדר. שולמית, אני הולך לראות מה שלום פינוקיו. שלום. שלום סבא ג'פטו. שולמית, לאן הלך סבא ג'פטו? לבית הספר. לבית הספר? לראות את פינוקיו מכין שיעורים. אולי סבא ג'פטו מודאג? אני יכול לעוף לשם ולהגיע הרבה יותר מהר ממנו. הנה, אני עף. טוב, עוף לשם. תראה מה קורה. אני רוצה לנוח קצת. נוחי שולמית, ואני אעוף לבית הספר. אחת, שתיים, שלוש. אל תאחר לארוחת הערב. אני לא רואה שום דבר. אל תפריע, ילד. סליחה. אבל אני לא רואה שום דבר. אמרתי, אל תפריע. מכאן אני יכול לראות את כל ההצגה. סבא ג'פטו ללכת לבית הספר. עידן, עידן! זה פינוקיו. זהו פינוקיו, בובה בלי חוטים. בובה בלי חוטים? אני נשבע לך. בלי חוטים, בלי חוטים. מה יש? הוא יודע לרקוד ולשיר והכל בלי חוטים. אדוני, אנחנו לא משקרים. נכון יובב? אנחנו אנשים ישרים. פינוקיו יכול להיות כוכב בתיאטרון שלך. נכון יובב? נכון, נכון, נכון. פינוקיו! אנחנו מוכנים למכור אותו בחמש. חמש מטבעות זהב. נכון. חמש. חמש מטבעות זהב? למכור אותו! זה מה ששמעתי! בחמש מטבעות! פינוקיו! שמעתי משהו? גם אני שמעתי. תפוס אותה, יובל! תפוס אותה! תפוס אותה!
לאן היא נעלמה? ברווזונת קטנה, אני עוד אתפוס אותה. בתיאטרון הבובות ההצגה נמשכת, ובלה מחפשת את פינוקיו בכל כוחה. פינוקיו, פינוקיו, איפה הוא? איפה היא הברווזונת? תפסתי אותך, תהיי בשקט. שלום יובב. שלום, שלום. אתה נהנה מן ההצגה? ממש נהדרת. זאת לא מפלצת אמיתית. זאת בובה על חוטים. אבל פינוקיו לא יודע זאת, והוא מפחד. קצת. יופי, אני רוצה את החלק שלי עכשיו. לא עכשיו, מה זה הרע שם מלמטה? אני רוצה לצאת! אני רוצה לצאת! אני רוצה לצאת! אני רוצה לצאת! את לא יוצאת. את לא יוצאת לפני שנמכור את פינוקיו. רק רגע! עשית על התיאטרון שלי. אני הייתי הגיבור. הנסיכה צעקה, הצילו! מי הציל אותי? הצלתי אותה. אתה הצלת אותה? בואי. הצילו! אתה הרסת לי את התיאטרון. אבל זה לא היה בכוונה. באמת?
אותה מקרוב. עבודה יפה. בובה של ממש. אני לא בובה. מה אמרת? מה? אתה בובת עץ, ואני מנהל תיאטרון בובות, ואתה תופיע בהצגות שלי. אתה שומע? אתה תעשה כל מה שאומרים לך. אתה שומע? אתה תעבור אצלי עכשיו. עכשיו! בובונת שלי! בובונת שלי! סבא ג'פטו לא מצא את פינוקיו בבית הספר. מוזר מאוד. לאן הוא יכול היה להיעלם, פינוקיו שלי? אל תדאג, סבא ג'פטו. אני אעוף ואני אמצא אותו. אמצא אותו! או, אולי פינוקיו כבר חזר הביתה? פינוקיו! או, הנה ספר הלימוד שלו. מוזר, לאן נעלם פינוקיו? פינוקיו, אתה באמת רוצה להיות שחקן בהצגה? אני רוצה, אבל אני בטוח שסבא ג'פטו דואג לי. אנחנו צריכים לחזור הביתה, עכשיו. אבל אולי יהיה לי טוב בתיאטרון? טוב בתיאטרון? זה לא טוב. באמת לא טוב. מה יהיה? נחכה ונראה בפרק הבא.